פנסי מכוניות ואור של סירנות של המשטרה ומים כחולים של הבואי של המשטרה והכל ביחד כזה בלגן אחד גדול. אבל זה לא, זה לא פוטושופ. זה הכל אמיתי. אין פה פוטושופ. אין, זה סירנות של המשטרה וזה מים כחולים של המשטרה ואתה רואה שפה הוא שרוף והפנסי, הכל בלגן אחד גדול פה. אתה התכוון, אתה כאילו התכוננת להיות שם, אתה ידעת שיש הפגנה, שלחו אותך ו... אוקיי. לא ידעתי שזה מה שיקרה, הפגנה רגילה. כן. בסוף יצא מה שיצא. אבל תגיד לי, זה התמונה טוב לעיתון גם כן? מה אמרו לך למשל? שלחת אותה? ברור, מתפרסם בחול. כן? לא, אני אומרת שזה חלק מאומנות, זה לא פוליטיקה. על זה אני מדברת. בסוף זה גם פוליטיקה התמונה. לא. בסוף הכל פוליטיקה. בשבילנו זה באמת, אני מורידה את הכובע שזה התמונה הבחירת לביש. באמת זה משהו מעניין. כן. מה, עוד כמה מילים, מה אתה מצלם, איך אתה עובד? כמה מילים ל... אני מצלם בידיעות אחרונות, מצלם את כל הבלגן של ירושלים.